לא, לא רציתי לגמור אותו. חיכיתי לאמנויות. הנה עכשיו אני מתגמר. מה אתה אומר? לא, לא. זרקת אצלנו מוות. ועכשיו הם רוצים להראות שלא יגידו. חולה. אני חצן לא לבוא עליו. זה רק שאני לא בא עליו. אני הרגשתי כמו לא טוב, אבל התרגשתי. לא ישנה, לא ישנה. אני לא חוקר את עצמי. אין פה מקום לשם. משפט! רק כדי להשלים את התמונה, באותה שיחה ב1 ליולי 42 הוסכם על הצעדים שבהם ינקוט דנקר לשלילת זכויות היהודים, שלילת רכוש, אות היהודים, איתור וגירוש. נכון. Jawohl, wie das der Vermerk besagt. Das wurde alles besprochen. כן, נכון, כפי שכתוב בתרשומת, בכל זאת דנו. בכל אלה דנו. וכל מה שקנוכן ודנקר עשו לאחר מכן, עשו על פי ועקב אותה ישיבה שבה נתת את ההנחיות. Das ist richtig mit einer Einschränkung. Die Richtlinien erteilte nicht ich, sondern hier war Dannecker sehr genau und hat auch festgelegt, am wievielten und durch wen diese Richtlinien erteilt worden sind. זה כולו נכון, פרט לסייג אחד.
את ההנחיות לא נתתי אני. כאן היה דנקר מדויק ודייק ביותר, הוא נתן את התאריכים של ההנחיות ועל ידי מי ניתנו ההנחיות. כבר דיברנו על זה, הפקודה ניתנה על ידי היטלר, והימלר העביר את ההוראה הכללית, אבל את ההנחיות המעשיות המפורטות נתת אתה לדנקר בישיבה ב-1 ליולי 42, ומה שדנקר ביצע אחר כך בהתאם להנחיות אלה ביצע. Der von mir übermittelten Weisungen, wenn das eingeflochten wird, dann ist es ganz richtig. של ההנחיות שהועברו עליי, כי אני מנסחים זאת ככה, זה נכון ביותר. טוב, שיהיה כך. ב-9 למרץ 42 כתבת למשרד החוץ שלך שאתה רוצה לגרש 1,000 יהודים מחוסרי נתינות ונתינים צרפתיים לאושוויץ. זה ת-402, 177 שלנו. Jawohl, auch das stimmt und die Vorgeschichte ist ebenfalls bekannt. כן. כן, גם זה נכון, וגם הסיפור שקדם לכך ידוע אף הוא. כן. וב-10 למרץ 42 הבטחת לדנקר שתיקח את היהודים האלה מידיו בחודש מרץ. אייכמן hat Abnahme dieser Juden noch im Monat März zugesagt. זה ב-403. Jawohl, auch das ist richtig, mit derselben Einschränkung. Die Vorgeschichte, wer es entriert hat, ist bekannt. כן, גם זה נכון, עם אותה הסתייגות, הסיפור שקדם לכך, הפרשה התרומית, מי שיזם זאת ידועה גם כן. ובלי שחיכית לתשובה של מיניסטריון החוץ שלך, הורית לדנקר לבוא מיד בדברים עם הרשויות הצרפתיות לגרש את האנשים למזרח. ת-404, 113 שלנו, פסקאות 2 ו-3. Jawohl, auch das stimmt. Vorbehaltlich der endgültigen Entscheidung des Chefs der Sicherheitspolizei des SD habe ich das gemäß den Weisungen des Amtschefs 4 mitgeteilt und ich muss sagen, das, was hier drin steht, stimmt. כן. כן, גם זה נכון, בשמירת זכויות ההוראות שניתנו על ידי ראש משטרת הביטחון וה-SD וההנחיות שהועברו על ידי ראש משרד 4, הודעתי גם זאת, כפי שזה כתוב כאן. במכתבך למיניסטריון החוץ שלך, ת-422, מ-22 ליוני 42, דיברת על כך שישולחו אנשים מסוגלים לעבודה בלבד. תסתכל בפסקה השנייה. Jawohl, auch diese Sache ist bekannt. Und zwar handelt es sich hier um die Grenzzeit der beiden Wellen. Himmler befahl zuerst die Deportation von, glaube ich, 100.000 Juden aus Frankreich und einige Tage oder wenige Wochen später befahl er den Abtransport sämtlicher Juden aus Frankreich. אנחנו נגיע לזה. כאן בכל אופן אתה מדבר על יהודים מסוגלים לעבודה, arbeitsfähig. Jawohl, das stimmt. ואתה מדבר על 90,000.
כן. Jawohl, insgesamt aus Frankreich, Niederland und Belgien. Jawohl. כן. אבל בבקשה. תודה. כן, דבר זה גם כן ידוע, זאת פגישת שני הגלים, גלי הגירוש. הימלר ציווה תחילה על גירושם של 100,000 יהודים, ולאחר ימים אחדים, שבועות מספר, ציווה על גירושם של כל יהודי צרפת. לשאלת היועץ המשפטי, אתה מדבר על כשירים לעבודה כאן. תשובת הנאשם, כן, נכון. שאלת היועץ המשפטי, אתה מדבר על 90,000 יהודים. הנאשם, כן, סך הכל מצרפת, ארצות השפלה ובלגיה. אבל בישיבה שנתקיימה אצלך ב-11 ליוני 42, ציווית שיגורשו גם 10% מחוסרי בלתי כשירים לעבודה, ולכן המספר עלה ל100,000, נכון? זה ת419. Jawohl, auch das stimmt und es steht auch hier ausdrücklich drin, dass Himmler das angeordnet hat. כן, גם זה נכון, וגם כאן כתוב בפירוש שהימלר הוא שציווה על כך. וכשנתת את ההוראה שיצורפו 10% בלתי כשירים לעבודה, ידעת שאלה יישלחו להשמדה מיידית. Das konnte ich mir denken, wenngleich es nicht gesagt worden ist. Ich hatte das gemäß Befehl weiterzugeben. זאת יכולתי לחשוב לי, אם כי לא נאמרו הדברים במפורש, עליי היה להעביר את הפקודה. טוב, עכשיו נראה עוד קצת פרשת היחסים בינך לבין מיניסטריון החוץ שלך. ב-748, 929 שלנו, פנית למיניסטריון החוץ שלך בבקשה שייתן לך הסכמה לאסור את היהודים נתיני הונגריה הנמצאים בגרמניה. Jawohl, das stimmt. Es ist dem eine längere Angelegenheit vorausgegangen, wie ich aus dem Bezug entnehme. Es ist bearbeitet worden von der Regierungsrat. כן, זה נכון, לכך קדמה פרשה ארוכה למדי, כפי שאני לומד מן הסימוכים. המטפל היה רגierungsrat זור. כן. משרד החוץ שלך לא הסכים. הנה ת749. Jawohl, auch das stimmt. Das Auswärtige Amt hat auf dieses Schreiben von Sur geantwortet, dass es nicht einverstanden ist, im Augenblick diese Maßnahmen auf Juden ungarische Staatsangehörigkeit auszudehnen. כן, גם זה נכון, על שאלה הזאת של זור, ענה מיניסטריון החוץ שאינו מוכן להרחיב ולהכיל את הדבר הזה גם ברגע זה על יהודים בעלי נתינות הונגרית. אבל אתה התעלמת מאי הסכמתו של משרד החוץ וביצעת את המעצר. תסתכל, ת763.
Jawohl, auch das ist richtig. Einige einzelne örtliche Stellen haben sich nicht daran gehalten. כן, גם זה נכון, רשויות מקומיות אחדות לא נהגו לפיכך ולא שמרו על זאת. אל תגיד לי שרשויות מקומיות של הגסטאפו ברייש פעלו בלי רשות של המשרד המרכזי. Es ist wie bei Behörden aller Länder so, dass die nachgeordneten Dienststellen immer wieder mal Fehler machen und es immer wieder zu Unzulänglichkeiten kommt. Das ist in allen Ländern dasselbe und es ist auch das ewige Leid einer jeden Zentralinstanz. זה כמו אצל רשויות בכל המדינות קורה, ורשויות מקומיות שוגות וטועות, כך קורה בכל המדינות, וזה תמיד צערה של הרשות המרכזית. נו באמת, אתה רוצה לומר לנו שהשטאפושטלן ביצעו את המעצרים של היהודים נתינים הונגריים בלי שקיבלו ממך הסמכה? Ich will das nicht so krass in Abrede stellen, aber nach dem Inhalt dieses Vermerkes scheint es so zu sein. אינני רוצה להכחיש זאת סתם כך באופן גס, אלא נדמה לי שמתוך התרשומת הזאת משתמעים הדברים כך. אמרת לנו בעצמך שעניין נתיני חוץ היה עניין עדין במיוחד, והצריך טיפול ביניכם לבין משרד החוץ, ושבזה אפילו אתה ולא מילר בכבודו ובעצמו, ולפעמים אפילו לא היידריש או קלטנברונר יכלו להכריע. אתה רוצה להגיד לי שאיזה קצין קטן של איזה שטאפושטלה בעיר איזו גרמנית היה מכריע בזה על דעת עצמו במשטר אוטוריטטיבי כמו בגרמניה? אתה רוצה שמישהו יאמין בזה? Das ist menschlich durchaus möglich und verständlich. Wenngleich es nicht hätte sein dürfen, dass eine örtliche Staatspolizeistelle nach Eigenermessen irgendetwas durchführt. Aber מבחינה אנושית זה אפשרי ביותר ויכול להיות ביותר, אף על פי שרשות משטרתית מקומית אסור היה לה מעיקרה לבצע ביצוע כזה, אולם die örtlichen Staatspolizeistellen haben ja neben den Weisungen des Reichssicherheitshauptamtes in ihrem Zuständigkeitsbereich auch auf Weisungen ihres höheren SS- und Polizeiführers arbeiten müssen. אולם משטרות המדינה המקומיות, פרט להוראות שקיבלו מן המשרד הראשי לביטחון הרייך, היו פועלות בתחום סמכותן גם לפי הוראותיו של מפקד בכיר של ה-SS והמשטרה. בישיבה שלך עם דנקר מראשון ליולי 42... רק עוד, סליחה, לבירור הדבר הזה. אחרי המכתב, תו 749, היית אתה צריך להוציא הוראה למשרדים המקומיים שלא לעצור בעלי נתינות הונגרית. האם זה נכון? Jawohl, ich kann mir auch gar nicht vorstellen, dass das nicht passiert wäre. Okay. Kann ich mir nicht vorstellen. כן, גם אינני יכול לתאר לעצמי שזה לא יקרה. אינני יכול לתאר לעצמי. Sollte es unterblieben sein, so wäre dies ein ausgesprochener Fehler. אילו נמנע הדבר ולא קרה, הייתה בכך שגיאה, היה בזה ליקוי ברור ומוחלט. טוב. בישיבה שלך עם דנקר מראשון ליולי 42 סוכם גם על המאמצים שיעשו לגירוש היהודים מן האזור של וישי. Das ist sehr leicht möglich, jawohl. Ich erinnere mich, ich habe die Akte im Augenblick nicht im Kopf, aber das, was drin steht, sagte ich ja schon, ist authentisch. כן.
כן, זה ייתכן ביותר, אינני זוכר אומנם התיק איננו בראשי, אבל מה שאמור זה מקורי, נכון. ולא חיכית לאישור משרד החוץ וביצעת את הגירוש של יהודים מאזור צרפת הבלתי כבושה, ואחר כך ביקש רטקה את קנוכן שיורה לו איך לתרץ את הדבר בפני השגרירות בפריז. תסתכל, כף 450, 75 שלנו. Nachdem der grundsätzliche Befehl Himmlers übermittelt war, ist der Befehlshaber der Sicherheitspolizei und des SD in seinem Bereich zuständig und verantwortlich für die Deportationsmaßnahmen in seinem Befehlsbereich, nicht aber das Reichssicherheitshauptamt. Darum sind ja diese Weisungen in grundsätzlicher Hinsicht übermittelt worden von mir. Und dieses Dokument zeigt ja, dass sie sich auch örtlich irgendwie, dass sie örtlich bestrebt waren, sich zu arreglieren in dieser Angelegenheit. לאחר שהועברה פקודתו העקרונית של הימלר, היה זה מסמכותו של כל מפקד משטרת ביטחון והסדה במקום, ועליו הייתה האחריות לביצוע הגירושים, ולא על המשרד הראשי לביטחון הרייך. לכן גם הועברו ההנחיות העקרוניות האלה על ידי, והמסמך הזה מצביע על כך שגם מבחינה מקומית שאפו הרשויות המקומיות להסתדר בעניין זה. אולי שאלתי לא הובנה או לא תורגמה כהלכה. שאלתי היא זאת: המסמך מוכיח שהגירוש נעשה ללא תיאום עם מיניסטריון החוץ הגרמני, ואחר כך רטקה מבקש עצה איך יתרץ את הדבר בפני השגרירות הגרמנית בפריז, נכון? Jawohl, das stimmt. כן, זה נכון. וגם ביחס לגירושים מרומניה עקפתם את משרד החוץ שלכם. Davon wäre mir ohne Aktenstudium überhaupt nichts bekannt, aber selbst mit Aktenstudium ist mir auch darüber nichts bekannt. Nichts bekannt. זה בלי לעיין בתיקים לא ידוע לי דבר על עניין זה, אבל גם תוך עיון בתיקים לא ידוע לי דבר כזה בכלל. טוב, נראה. בתף 1021, 181 שלנו, כתבת למיניסטריון החוץ שמדובר על גירוש יהודים כשירים לעבודה מרומניה, Arbeitsfähigkeit. Jawohl, das stimmt. Müller selbst hat diese Urkunde unterschrieben, die ich abdiktiert habe. כן, זה נכון, מילר עצמו חתם על המסמך הזה, אשר הכתבתי אני. Zur näheren Erklärung darf ich hinzufügen, dass diese Angelegenheit
dieses bekannte Handschreiben des rumänischen Vizeministerpräsidenten Mihai Antonescu an Richter vorausging. אנחנו נגיע לכל הפרשה. אני ברגע זה רוצה לדעת שלב שלב לגבי פרשת היחסים עם משרד החוץ שלך. להשלמה אולי עוד מותר לי להסביר כי עניין זה קדם לו אותו מכתב יד הידוע של ראש ממשלת רומניה מיהי אנטונסקו המופנה אל ריכטר. ובכן זה מכתב שאתה בעצמך חיברת והכתבת, נכון? Diesen Brief habe ich auf Befehl meines Amtschefs geschrieben, er selber hat ihn unterschrieben. מכתב זה כתבתי לפי פקודת ראש המשרד שלי והוא עצמו חתם עליו. תסתכל בעמוד 1772 של הודעתך, על המכתב הזה אתה אומר, den habe ich abgefasst. זה נכון. Das ist unrichtig ausgedrückt, es müsste heißen, dass ich den auf Befehl abgefasst habe. Dann ja, ich habe auch gesagt, ich habe ihn auf Befehl geschrieben. את זה ניסחתי אני. תשובת הנאשם, כן, כאן לא התבטאתי אל נכונה. היה מקום להתבטא ולומר, זאת ניסחתי לפי פקודה. ואחר כך גם כתבתי אותו, כן. ומילר חתם את זה מפני שזה היה מכוון ללותר, ולכן לפי סדרי ההתכתבות זה צריך היה לשאת את חתימתו של מילר. Nein, sondern das hing davon ab, ob mein Chef ein Orange-Doppelkreuz drauf machte auf den Entwurf oder nicht. לא, זה היה תלוי בשאלה אם ראש המשרד שלי סימן או לא סימן שם שני איקסים בצבע כתום. טוב, אני מסיק את זה רק מתוך מה שאתה בעצמך אמרת. אני קורא לך בעמוד 1772 למטה, 1773 למעלה. Den habe ich abgefasst, den habe ich abdiktiert. Sicherlich, denn das heißt ja 4b4. Außerdem ist es an Luther gegangen, nicht wahr? Millers hat es untergeschrieben. Das habe ich abdiktiert. את זה ניסחתי אני, את זה נכתבתי אני כמובן, כי כתוב שם 4 בית 4, ופרט לכך זה הלך אל לותר, לא כן, מילר חתם על כך, את זאת הכתבתי אני. נכון. Jawohl, ich habe nichts anderes jetzt gesagt. טוב. כן, לא אמרתי אני דבר אחר כרגע. טוב. ובאותו יום, 26 ליולי 42, בו חיברת מכתב זה למשרד החוץ, כתבת להימלר באותו עניין את תף 1023, שהוא אגב לידיעת בית המשפט זהה עם נון 60, זה הוגש פעמיים. אנחנו פשוט לא שמנו לב כאשר הסנגור הגישו שהמסמך כבר הוגש פעם. טוב, תודה. נון 60. כפי שתראה, באותו יום כתבת להימלר, וגם את זה אתה הכתבת. אשר בו נאמר כי גם יהודים בלתי כשירים לעבודה יצורפו למשלחים. שמש. Es geht nicht hervor aus dem Schreiben, dass ich diesen Brief abdiktiert habe. Aber ich will mich darüber gar nicht des Weiteren auslassen. Dieser Brief ist, wenn er am selben Tage abgegangen ist er mit dem anderen Schreiben von Müller befohlen worden. Denn ohne Befehl habe ich so etwas nicht machen können.
אני לא הכתבתי את המכתב הזה לפי מה שמסתבר מתוך הסימון כאן, אך אינני רוצה להרבות דיבור על כך, כי אם יצא המכתב באותו יום, באותו תאריך, אז גם עליו ציווה מילר, כי אני מעצמי לא הייתי שולח מכתב כזה. תראה, בעמוד 2222 של הודעתך מדובר על המכתב הזה, ולס שואל אותך, אבל אתה חיברת את המכתב, אבל wie gesagt, abgefasst war das nun von Ihnen. אייכמן, יבוא. וכפי אמור לנסח, ניסחת זאת אתה, אייכמן כן. סליחה, 2222. ובכן, באותו יום, באותו עניין, אתה שולח שני מכתבים. מכתב אחד למיניסטריון החוץ, האומר כי כוונתכם לעסוק אך ורק בגירוש יהודים כשירים לעבודה מרומניה. ולרייכספירר אתם מודיעים שבדעתכם לצרף גם בלתי כשירים לעבודה, נכון? Ich habe das so bearbeiten müssen, wie die Befehle es mir besagten. כך היה עליי לטפל בדברים כפי שציוו הפקודות. Ich will diese Angelegenheit in keiner Weise irgendwie abstreiten. Die Details kann ich nicht angeben. Es ist bei diesem letzten mir gegebenen Vermerk nicht ersichtlich, dass er von mir ist. In der Zwischenzeit hatte ich Gelegenheit, durch das Aktenstudium bedeutend genauere Kenntnisse und Erkenntnisse zu ziehen, sodass viele Stellen, die ich in meiner Aussage gesagt habe, nicht unbedingt mehr richtig und gültig sein müssen, wie dies auch klar bewiesen ist. אינני רוצה להכחיש כלל את הפרטים האלה, אולם מן התרשומת שהוגשה לי כאן לא מסתבר בבירור כלל וכלל שהתרשומת היא ממני. לאור העיון בתיקים הגעתי למסקנות ובאו לי ידיעות אשר בגללן עליי לשנות במקרים רבים מן הדברים שאמרתי בהודעתי המשטרתית, כי הדברים מוכחים כאחרים מאשר סברתי. תראה, כבר אמרתי לך, אין אני חושב שמיניסטריון החוץ הגרמני איננו אשם ברצח יהודים. ברור לי שהם אשמים ברצח, לא פחות מאחרים. אבל אתם אפילו את מיניסטריון החוץ שלכם ניסיתם לרמות כשהעניין נגע לדפורטציה של יהודים. זאת היא טענתי. ותודה בזה. Die Tarnungsbefehle, die Himmler erließ, kann ich nicht leugnen, denn sie existieren. Und die nachgeordneten Instanzen waren daran gebunden. לא אוכל להכחיש את פקודות ההסוואה והטשטוש אשר הימלר ציווה עליהן, כי הן קיימות, והרשויות הנמוכות יותר היו מחויבות לבצעם. תראה, פה אתה טועה. כל העניין של הרמאות שלכם כלפי משרד החוץ נודע למשרד החוץ מפני שהימלר שלח להם את המכתב שלך, ואז נתקבלו שני המכתבים, גם זה שדיבר על היהודים הכשירים לעבודה וגם המכתב שלכם אל הימלר. ואז היה הרוגז הגדול של קילינגר שדיבר עליך die Methoden von Herrn אייכמן וכך הלאה. שיטותיו של אדון אייכמן וכו'. אז אל תזרוק את זה על הימלר, יש לו כבר די על מצפונו. אני מבקש שקט. Ich hatte mich nicht bezogen mit den Tarnungsbefehlen auf diesen gegenständlichen Fall, sondern im Allgemeinen hat Himmler die Tarnungsbefehle gegeben und hat sogar die Worte festgelegt, die zu benutzen sind. אינני מתייחס בדבריי על פקודות ההסוואה והטשטוש לפרשה הזאת במיוחד, אולם בהכללה ובדרך כלל יצאו פקודות אלה מלפני הימלר עצמו, והוא אפילו קבע בדרך כלל
את לשון הדברים ואת הנוסח. וזה חל גם על רשויות הרייך השונות? Ich kann nur sagen, das, was ich selbst an diesen Tarnungsbefehlen hier vorgefunden habe, das bezieht sich auf alles. אוכל רק לומר מה שמצאתי כאן בעצמי בפקודות הסרעה וטשטוש אלה. אלה מתייחסות לכל. אבל בכל אופן מן התשובה הזאת אני מבין שפה הייתה הסוואה של מישהו במשרד הביטחון הראשי כלפי משרד החוץ, כן? Es ist der Tarnungsbefehl vorgelegen. Und irgendjemand... וזה חל גם כלפי משרד החוץ הגרמני. Die Tarnung. כן. So verstehe ich das, jawohl. Aber durch einen Fehler offenbar des Personalbüros bei Himmler ist dieser Brief an das Auswärtige Amt gegangen. So verstehe ich das auch wieder. כן. אבל אני שם פקודת ההסוואה, כבוד בית הדין, ובכן גם את מיניסטריון החוץ הגרמני היה צריך להטעות. תשובת הנאשם, ההסוואה, כן, ככה אני מבין זאת, אולם מתוך טעות אצל סגל עובדי משרדו של הימלר, הופנה הדבר גם אל מיניסטריון החוץ. המשא ומתן בין רישטר לאנטונסקו בקשר לגירוש היהודים והמכתב שרישטר השיג מאנטונסקו היה אף הוא בהעלמה ממשרד החוץ, נכון? Das habe ich den Akten entnommen, aber auf Befehl seines unmittelbaren Vorgesetzten Killinger, wie Killinger das selbst bestätigt hat, dass Richter auf seinen Befehl die, ich weiß nicht, wie es wörtlich heißt, die Vorausarbeiten oder so etwas in die Wege geleitet hatte. זאת למדתי מן התיקים, רישטר עשה זאת לפי הוראתו הישירה של הממונה עליו קילינגר, כפי שמודה בכך קילינגר בעצמו, כי לפי הוראותיו עשה רישטר, אינני זוכר כבר בדיוק את לשון המסמך, הכניס לפעולה את פעולות התחיל בפעולות ההכנה. האם אומנם כך כתוב? Jawohl, wenn ich mich entsinne, ist es in demselben Schreiben, in dem Killinger sich über die Methoden der SS beschwert. כן, אם זוכר אני נכון, אז כתוב באותו מכתב אשר בו מתעונן קילינגר על שיטותיו של ה-SS. Es ist einer der ersten Punkte und heißt ziemlich genauso, wie ich das eben sagte. זאת אחת הנקודות הראשונות במכתב, ולשונה פחות או יותר בדיוק כפי שאמרתי זאת אני. זה נכון, קילינגר לא רצה שהקרדיט הגדול להשגת מכתב אנטונסקו ילך כולו לזכותכם, והוא רוצה לייחס לעצמו את ההישג הכביר הזה. אבל האמת היא שרישטר עשה את זה בלי ידיעתו של קילינגר ועל פי הוראות הרייכסהאופטאמט, כפי שכתוב במסמכים. Das entzieht sich meiner Kenntnis, denn Richter verhandelte in der Regel nicht einmal mit Müller, sondern mit dem Chef der Sicherheitspolizei direkt, und wenn der nicht da war, dann erst mit meinem Amtschef. Mit mir hat Richter kaum selbst verhandelt. Außerdem verhandelt er mit Schellenberg. זה אינו בתחום ידיעתי, כי רישטר לא היה נושא ונותן אפילו עם מילר, כי אם ישירות עם ראש משטרת הביטחון וההסדר, רק בהיעדרו של ראש משטרת הביטחון וההסדר היה רישטר נושא ונותן עם ראש המשרד שלי. איתי כמעט ולא בא כלל במגע, פרט לכך היה במגע עם שלנברג. חשבתי שנקודה זו כבר כיסינו,
ואתה אמרת לי שמה שאמרת בהודעתך במשטרה לגבי ריכטר, שהוא אחד מאנשיך ושהוא פעל לפי הוראותיך ברומניה, שזה נכון, הרי כך אמרת, ריכטר war meiner Leute da unten. יבוא, דסקתי שון, עמוד 1777. ריכטר אחד מאנשיי שם למטה, כן, כן, זאת כבר אמרתי. Ich sagte aber auch in derselben Aussage hier vor dem Büro 06, dass ich weiß, dass Richter der einzige Berater für Judenfragen im Ausland gewesen ist, der laufend zum Chef der Sicherheitspolizei des SD ging und vortrug. אבל גם אמרתי באותה הודעה ממש בלשכה 06, כי ריכטר היה היועץ לענייני יהודים היחיד, אשר באופן שוטף היה נושא דין וחשבון ומופיע אצל ראש משטרת הביטחון וההסדר ישירות. קיבלת דיווח מריכטר על פעולותיו? Jawohl, laufend. כן, באופן שוטף. גם על שיחתו עם מיכאי אנטונסקו? Jawohl, auch das. כן, גם זאת. גם על המכתב שקיבל ממנו? Ich habe den Brief nicht vor mir, aber ich glaube selbst auch das, jawohl. המכתב איננו לפניי אומנם, אך סבור לי שגם בזאת, כן. ריכטר עמד איתך במגע גם במישרין וגם דרך קילינגר, נכון? הנה לך תף 1038, תף 1019, תף 1025, מגע ישיר. Das stimmt auch und das trifft zu. Aber in den grundsätzlichen Angelegenheiten hat Richter stets und ständig den Weg nach oben gefunden. Es lag dies auch in der Natur, in seiner Natur, denn er war unten unter Killinger selbstständig und hatte sich durch einen Referenten des Reichssicherheitshauptamtes nicht bevormunden lassen wollen. Das Ergebnis blieb auch nicht aus, er wurde tatsächlich ja dann Polizeiattaché. גם זה נכון ומתאים, אך מבחינה עקרונית תמיד מצא את הדרך אל למעלה. זה היה גם לפי טבעו, הוא היה הרי באופן בלתי תלוי נתון למרותו של קילינגר, ולא רצה באפוטרופסות של ראש מחלקה במשרד הראשי לביטחון הרייך. התוצאה גם לא איחרה לבוא, מינויו לנספח משטרתי. האם ריכטר לא היה חייב לדווח לך? Jawohl, das habe ich auch nicht in Abrede gestellt. כן, גם זאת לא הכחשתי. כן, זה גם כתוב בעמוד 3524 של הודעתך. והוא קיבל הוראות לא רק ממך, אלא אפילו מעוזרך, כמו למשל הוראות מזור תף 1020 574 שלנו. Ich brauche dieses Dokument gar nicht eigens ansehen, Herr Generalstaatsanwalt, das stimmt auch. Das erhielt nicht nur Richter, sondern sämtliche im Ausland befindlichen, egal ob die Stellen und Befehlshaber der Sicherheitspolizei des SD hießen und sie dort Referenten waren oder ob es Berater bei den deutschen Missionen waren. כן, אדוני היועץ המשפטי, בכלל אין לי בעצם צורך לעיין במסמך הזה כדי לאשר זאת. לא רק ריכטר קיבל הוראה כזאת, כי עם כל אנשי חוץ לארץ, בין שהיו רפרנטים אצל מפקד משטרת הביטחון וה-SD, ובין שהיו בראטרים, יועצים אצל נציגויות החוץ הגרמניות. טוב, אז אחרי כל זה תסתכל עוד פעם בתף 1023 למטה, ותראה שריכטר הלך לאנטונסקו על פי הוראות המשרד הראשי לביטחון הרייך להשיג את המכתב. נכון?
Das ist ein Auszug, es liegt das Originalschreiben, der Originalbericht von Richter vor, in dem er ausdrücklich schreibt, auf Befehl des Chefs der Sicherheitspolizei und des SD, unmittelbar oder mittelbar, ich weiß nicht, wie es wörtlich heißt. אז זאת תמצית, אבל ישנו גם המסמך כולו, כל מכתבו של ריכטר בו הוא כותב במפורש לפי פקודתו של ראש משטרת הביטחון וה-SD ישירות או באופן או בלתי ישירות, אני זוכר. טוב, לחבריי ולי לא ידוע מסמך כזה, אם תוכל לגלות אותו, אשמח שתראה לנו. Bitte, es sind zwei Berichte liegen hier vor, und zwar sind es Berichte Richters über die Unterredung, die er hatte mit Mia Antonescu. In dem ersten Bericht, da schreibt er, dass auf Befehl, da geht es um die Einstellung der Auswanderung. Und zwar bezieht er sich hier auch auf den Chef der Sicherheitspolizei und des SD. Und im zweiten Bericht bezieht er sich wieder auf den Chef der Sicherheitspolizei und des SD. Ich weiß im Augenblick nicht, um was es hier geht. So viel mir es gegenwärtig ist, ich habe es erst vor wenigen Wochen, habe ich die Akten gelesen. Ist es, glaube ich, auf der ersten oder zweiten Seite dieser Berichte. יש כאן שני דינים בחשבונות של ריכטר אשר בהם דין וחשבון על ישיבותיו עם אנטונסקו. בדין וחשבון הראשון הוא כותב, המדובר הוא שם נושא הדין וחשבון היא הפסקת ההגירה, והוא מתייחס אל ראש משטרת הביטחון וה-SD. גם במכתב השני הוא שוב מתייחס אל ראש משטרת הביטחון וה-SD. אינני זוכר עדיין במה המדובר, מה תוכן הפרשה, רק לפני שבועות מספר ראיתי כאן את המסמך. זה בעמוד הראשון או השני. מכל מקום תסכים איתי שריכטר לא הלך לאנטונסקו בעניין זה לפי הוראת השגריר. Wie das Kräftespiel der führenden Leute war, das entzieht sich meiner Kenntnis. Aber ich weiß, dass er grundsätzliche Dinge nicht mit dem Referenten besprochen hat, sondern grundsätzliche Dinge, sondern das ist ein Auszug des Auswärtigen Amtes. Ich muss mich hier beziehen auf den Originalbericht Richters, der sagt das genauer, denn wiederholt ist es vorgekommen, dass bei einer Berichterstattung herausgezogen aus irgendeinem Bericht es dann heißt, statt Reichsführer SS heißt es Reichssicherheitshauptamt oder irgendwie eine Formulierung oder SS-Hauptamt. Das ist nicht genau. Genau ist in dem Fall, sind in dem Fall die Berichte, die Richter heraufgeschickt haben. האם יש דוח של ריכטר? יש, אבל לא בעניין זה. איני יודע את משחק הכוחות ברשויות העליונות, אבל מבחינת עניינים עקרוניים לא דובר בזאת עם הרפרנט. בעניינים עקרוניים בעצם מסמך זה הרי הוא רק תמצית של מיניסטריון החוץ. יש לעיין במסמך המקורי בדין וחשבון של ריכטר, כי בתמציות כאלה של מיניסטריון החוץ קרה גם שבמקום לכתוב כהלכה רייקספיר אס-אס, כתבו שם נאמר המשרד הראשי לביטחון הרייך או איזשהו ניסוח אחר, המשרד הראשי של ה-SS. זה איננו מדויק. בשביל לראות את הנוסח המדויק יש להיזקק לדין וחשבון שכתב ריכטר עצמו. אתה יכול, הנאשם, אתה יכול לחפש את המסמכים האלה עד לישיבה הבאה, המסמכים שהזכרת פה. שנדע על מה אתה מסתמך שם. Jawohl. כן, כן, כבוד בית הדין. Jawohl, Herr Präsident, es sind deren zwei. יש שני מסמכים כאלה. כן, אבל לא בעניין זה. אגב, אתה קיבלת העתק מכל דוח שריכטר שלח על פעולתו, בין אם זה הלך אליך ובין אם זה הלך למיניסטריון החוץ, נכון? Jawohl, das stimmt. כן, זה נכון. עכשיו תגיד לי, על מה כועס עליך כל כך קילינגר בפסקה האחרונה של תף 1029? בפסקה השמינית, סליחה.
Ich kenne diese Sache. Ich habe mich selbst gewundert, Herr Generalstaatsanwalt, und habe diese Angelegenheit zum Ziel eines intensiven Nachforschens gemacht. אני התפלאתי על עצמי על עניין זה, אדוני היועץ המשפטי, ועשיתי זאת לנושא של מחקר מעמיק. Und Reitlinger gibt hier einen, so scheint es mir, ausgezeichneten, quellenmäßig belegten Überblick über die Ursache dieser Angelegenheit. ונדמה לי שרייטלינגר נותן כאן באמת שפע של אסמכתאות שאפשר מהן לקבל תמונה כוללת לעניין זה. אולי נחדל להסתמך על רייטלינגר ונסתמך על ידיעתך. מה שכתוב ברייטלינגר אנחנו יכולים לקרוא כל יום, אבל לא כל יום אתה עומד בדוכן העדים להעיד. תספר לנו מה אתה יודע על זה. Ich weiß erinnerungsmäßig gar nichts darüber. אני מזיכרוני שלי אינני זוכר דבר על כך. Denn dieses Schreiben ist mir zu jener Zeit ja auch sicherlich gar nicht zugegangen. Das hat das Auswärtige Amt in ihren Akten vergraben gehabt. כי מכתב זה מן הסתם גם לא הגיע אליי בשעתו. מכתב זה היה בתיקיית מיניסטריון החוץ. הסברים של רייטלינגר או חוקרים אחרים, אם ירצה בהם בית המשפט, יוכל למצוא בעצמו. על כל פנים, אם הוא מאמץ לעצמו את ההסבר של רייטלינגר, הייתי רוצה לשמוע. כתוב בנדן. Jawohl. כן. Ich darf mir auch erlauben, Herr Präsident, diese Stelle nachzuschlagen im Reitlinger und sie bei der nächsten Sitzung zu den zwei Urkunden mit angeben. יותר לי אולי עוד כבוד על בית הדין להרשות לעצמי לדפדף ברייטלינגר ובישיבה הבאה להגיש לבית המשפט את המקום בספר יחד עם שני המסמכים האחרים. תגיד לי, מדוע מיניסטריון החוץ שלך צריך להתנצל בפניך שהוא עשה פעולה בענייני יהודים שלא בהשתתפותך מפני שאתה לא היית בברלין אותה שעה? תסתכל, תף 465 הפסקה האחרונה, 965 שלה. Das hängt zusammen mit der gegenseitigen Mitzeichnungs- oder Abzeichnungspflicht, die sowohl beim Reichssicherheitshauptamt im Hinblick auf Akten, aber auch Vorgänge bestand, an denen das Auswärtige Amt beteiligt ist, und umgekehrt beim Auswärtigen Amt für das Reichssicherheitshauptamt, wofür das Reichssicherheitshauptamt ebenfalls am Rande beteiligt ist, wie das bei allen Behörden üblich ist. Das ist nicht die Antwort auf meine Frage. Warum muss man sich persönlich bei Ihnen darüber entschuldigen? Winter konnte es doch tun. Miller konnte es doch tun. Warum muss man sich bei dem kleinen Eichmann entschuldigen? Das ist auf dem Dienstweg. Es ist ja bekannt, dass Stadten die gesamte Korrespondenz über das Dezernat 4B4 geleitet hat. Aber Ihre Person kommt da hinein. Warum persönlich? Es heißt, zu Händen von Obersturmbannführer Eichmann oder Vertreter im Amt. Das ist ja, das stimmt. Das ist die dienstliche Anschrift. Ja. Und was steht da? Was ist der Inhalt? איזה מספר זה היה? 496 שלנו? 465. 965 שלנו, אדוני. מה? 469. זה קשור בחובת החתימה בצוותא, החתימה ההדדית אשר הייתה חלה במשרד הראשי לביטחון הרייך בענייני תיקים או תכתובות אשר היה עניין בהם גם למיניסטריון לענייני חוץ, ולהפך אצל מיניסטריון החוץ גם כן הייתה חובה כזאת בעניינים אשר עניינו באופן שולי את המשרד הראשי לביטחון הרייך.
זהו נוהל כללי של כל המשרדים, שאלת היועץ המשפטי, אבל זאת איננה תשובה לשאלתי. מדוע יש כאן מקום להתנצלות אישית בפניך? הרי גם גינטר יכול לעשות זאת מולו, מדוע דווקא בפני אייכמן הקטן? תשובת הנאשם, כי במיניסטריון החוץ היה פונטדן מפנה את כל התכתובות האלה למחלקה 4ב4. שאלת היועץ המשפטי, אבל מדוע נכנסת כאן אישיותך שלך? מדוע זאת שאלה אישית? תשובת הנאשם, הדברים הופנו לידיו של אוברשטורמבאנפירר אייכמן או לממלא מקומו בתפקידו. שאלת היועץ המשפטי, ומה התוכן? Ja, wollen Sie mir jetzt antworten? Es ist eine völlig normale dienstliche Angelegenheit und der Briefkopf ist völlig normal dienstlich. Ungewöhnlich ist zum Schluss Heil Hitler statt im Auftrage. Wer es geschrieben hat, weiß ich nicht. Von Taten kann es nicht sein, es muss irgendein anderer Sachbearbeiter sein. Sonst ist an dem Schreiben als normales, gängiges Dienstschreiben nichts Auffälliges zu bemerken, denn das war die Norm und das war üblich so gewesen. Umgekehrt hätte ich es, wenn der Fall umgekehrt gelegen hätte, genauso machen müssen. זאת תכתובת רגילה ביותר של תכתובת שירות, אפשר לראות זאת כאן בראש המכתב. הכל כהלכה וכשורה, הדבר היחידי שהוא יוצא דופן היא הסיומת הייל היטלר במקום הסיומת בתוקף התפקיד עם האופטראגה. זה מן הסתם לא כתב פונטדן, זה כתב ודאי מעובד מדור אחר, אבל פרט לזאת זו מכתב שירות רגיל אשר אין לציין בו שום דבר במיוחד. ככה היה הנוהל, ואילו היה הדבר להפך בכיוון ההפוך הייתי גם אני חייב להפנות את המכתב כך. ובכן, זה רגיל ומקובל שמיניסטריון החוץ, המחלקה D3, תתנצל בפניך על כך שהיא פעלה בצרפת הבלתי כבושה בלי להתקשר איתך תחילה. אתה רוצה להגיד שזה כך צריך היה להיות? Das ist keine Entschuldigung des Auswärtigen Amtes, sondern eine Feststellung des Auswärtigen Amtes, dass die gegenseitigen Übereinkommen, die die Chefs getroffen haben, aus diesem Grunde nicht eingehalten werden konnte. Und außerdem darf ich noch bemerken, dass ich gar nicht absolut sicher bin, ob dieses Schreiben überhaupt zum Versand kam. Möglich ist es, möglich auch nicht, denn es trägt keine Paraphe. אין מיניסטריון החוץ מתנצל כאן, אלא מיניסטריון החוץ קובע כי מסיבות אלו ואלו אי אפשר היה לשמור על ההסכמים כפי שהוסכמו בין שתי הרשויות. לזאת עוד יותר לי להוסיף כי אינני בטוח כלל וכלל שבצורה כזאת ולא אחרת נשלח המכתב, מאחר ואין כל סימון ראשי תיבות עליו. Aber trotzdem darf ich bemerken, auf das Letztere möchte ich durchaus gar keinen Wert legen, sondern ich möchte wiederum feststellen, dass dieses Schreiben gar nichts Außergewöhnliches darstellt. Es ist auch keine Entschuldigung, sondern es ist eine formelle bürokratische Gepflogenheit. יותר לי עוד להוסיף שאינני נותן כל דגש בהערה שהעירותי זה עתה. אין כאן במכתב זה שום דבר יוצא מן הכלל, זהו גם לא מכתב התנצלות, אף אין זה מכתב התנצלות, זה נוהל בירוקרטי פורמלי רגיל ביותר. האם זיכרוני אינו מטעה אותי שבחקירה הראשית אמרת לסנגורך שזה דבר בלתי רגיל ביותר ושזה מוזר מאוד ואין אתה מבין כלל מדוע משרד החוץ כתב את המכתב הזה? Nein, es ist in der Tat außergewöhnlich, denn normalerweise wurden diese Gepflogenheiten immer eingehalten. Wie die Akten ja auch beweisen, denn am Aktenschluss muss im Verteiler die Mitzeichnungsorder sein, aufgeteilt nach den Dezernaten
und nach der Zentralinstanz. Es liegt beispielsweise hier zufälligerweise eine Akte, ich glaube, sie hat die Nummer 9 oder 10 vor, wo der umgekehrte Fall ist, wo mein Dezernat einen solchen Verteiler aufweist und links... תעזוב את הפרטיילה ותעזוב את הדצרנט, אני מדבר על תוכן המסמך. האם נכון